בסוף שנות ה-40 כתוצאה, כתוצאה ממחלות ש... כרוניות, הוא התעוור. עם עברונו חרב עולמו מפני שאיש שהיה איש הרחוב, איש החוץ, נאלץ להישאר כל הזמן בבית. ולכן היה צריך למצוא לא רק משמעות חדשה לחייו אלא עיסוקים חדשים וגם עוזרים שיעזרו לו uh, להתגבר על מגבלותיו הפיזיות וכו'. Uh, באותו פרק זמן בשנות החמישים הקהילת לא רק בקזבלנקה אבל במיוחד בקזבלנקה וגם בקהילות הגדולות שהזמינו אותו התחילו להתרוקן מיהודיהם בגלל העלייה לארץ ו... השאלה הנשאלת למה הוא לא עזב יחד אחד, אחת התשובות היא בעצם תלויה בעברונו, הוא ידע לא ידע שבארץ יהיה לו קהל עצום כזה אף אחד לא יכול היה לדעת הוא גם לא יכול לקוות לדבר כזה מי, מי שיצר את ההילה בארץ שרבי דוד בוזגלו לא. זה כל המצב של יהדות מרוקו בארץ זה לא, לא רק הקול שלו אילולא השבר העצום שחל בתרבות של יהודי מרוקו עם העלייה הגדולה בשנות החמישים והשישים שפה כור ההיתוך אילץ אותם לעזוב את, את המוסיקה לא היה מי שישמע את המוסיקה ואסור היה להשמיע מפני שלא היו לא לא שום אמצעים כדי לפתח את שירת הפיוטים כל הקהילות התפזרו אף קהילה לא נשארה מאוחדת באותו מקום אנשי פאס אתה מוצא אותם בכל הארץ, אנשי מכנסת אתה מוצא אותם בכל הארץ, אנשי כפרים אתה מוצא אותם בכל... ברחבי הארץ, כלומר כל החיים הקהילתיים ש... שנרקמו במשך אלף שנה במרוקו בבת אחת נפרמו ולא היה, לא הייתה מנהיגות תרבותית, לא תרבותית ולא פוליטית כדי לנסות לאחות את הקרעים ואת הפרימות הוא, היה לו משהו קונקרטי להיאחז בו, זה הקהילה של, של קהילת חסידיו, קהילת שומעיו, שהלכו אחריו לכל מקום. והקהל הזה היה קהל בקזבלנקה, שהוא הכיר אותו, שהעריץ אותו ונשוא אותו על כפיים, וגם שימש נושא לבדיחות שלו. ‫עם העלייה הגדולה, ‫הוא לא הצטרף לבאים הראשונים, לשנות, ‫לא בשנות ה-50 ולא בשנות ה-60, ‫בגלל החשש שלו שלא יהיה לו במה לפרנס את משפחתו. ‫הרי כל, כל בני משפחתו ‫היו עדיין ילדים קטנים, ‫היו צעירים וכולי. ‫והחשש הזה, לעומת המקור המוצק ‫שהיה לו בקזבלנקה, ‫גם מבחינת ההכנסות, ‫גם מבחינת... ההילה האישית שהייתה לו. בוודאי הוא לא יכול היה לסכן את זה ולבוא לארץ מפני שהוא גם לא ידע מה, מה המציאות האמיתית בארץ. או להפך, ההדים שהגיעו אליו לקזבלנקה, כמו שהגיעו, אה, ש, כמו שהגיעו ל, ליהודים שנשארו שם, שהמצב בארץ לגבי יהדות מרוקו ולגבי כל העלייה הגדולה הוא לא מצב הכי שפיר, אלא להפך, סבלו. יש עוני, יש דלות. אני גם בצורת... בסוגריים אני אראה לך איזה שיר פלסתר שנכתב בשנות ה-50 בטבריה על, על המצב הזה. זה משהו מאוד מאוד חריף מאוד בעברית. ש... ‫נכתב על ידי עולה חדש. ‫זה נכתב, הודפס על עלה, שש... ש... שבוודאי הפיצו את זה ‫בכל הקהילות של יהודי מרוקו. ‫כלומר, המצב היה מחריד, ‫וההדים האלה הגיעו אליו, ‫וזה בהחלט שכנע אותו עוד יותר ‫להישאר במקום, להאחז במקום. גם אם הקהל התמעט, בכל זאת היו לו אפשרויות עדיין להמשיך להיות חזן ולהמשיך להשמיע את קולו בפני האלפים שנשארו בכל זאת בכזה בנקה וגם ברחבי, ברחבי מרוקו היו בכל זאת בערים הגדולות וכולי. היהדות מרוקו התרוקנה בשנות, ב-62, 63 עד שנת 70 אבל עד שישים ושתיים, עד שישים ושלוש, היו בכל זאת עשרות אלפים שנשארו. עד שבעים, עד שנות השבעים, היו עדיין כשישים שבעים אלף יהודים במרוקו. כלומר, מחוץ לכפרים, הקהילות הגדולות העירוניות היו בהם, היו עדיין מאוכלסות ביהודים. ולכן הקהל שלו והפרנסה שלו הייתה הרבה יותר בטוחה במרוקו מאשר בארץ. הציונים הגדולים ביותר לא עלו לארץ. צריך להפריד בין עלייה שזה צעד דרסטי שבא ממקורות או אישיים מאוד עמוקים או ממצב חברתי מסוים ובין האמונה הציונית ובין האמונות הציוניות או אידיאולוגיה. זה שני מישורים שונים לחלוטין. הוא יכול היה להיות ציוני וכתב שירים נלהבים על ארץ ישראל כמו כל הפייטנים לפניו, כל המשוררים של יהודי מרוקו לפניו, מאות פייטנים. לא היה שיר, לא היה פייטן שלא כתב על ארץ ישראל ועל מקומה של ירושלים בכל ההוויה היהודית, אבל בכל זאת לא הייתה אפשרות לעלות עד שנוסדה המדינה ועד שהסוכנות יכלה לארגן את הנסיעות ואת ההגירה המסיבית הזאת. הוא התעכב קודם כל למזלם של יהודי מרוקו שנשארו במרוקו, מפני שהוא בכל זאת המשיך להיות הוגן תרבותי והוגן מוסיקלי שהשרידי הקהילה עדיין ראו בו את הנציג המובהק של המסורת של יהודי מרוקו. הוא היה מנותק מהארץ, אם כי הדים הגיעו אליו. זה הרתיע אותו עוד יותר בגלל המצב החברתי-כלכלי של יהדות מרוקו בארץ, הרתיע אותו ו... בעצם אמר בואו נשאר פה עד יעבור זעם אם יעבור אי פעם. בשנות שישים וחמש שישים... קודם כל הוא התחיל להיות מבוגר ראה שבעצם וגם הקהילה התרוקנה יותר ויותר ראה שאין מוצא אחר אלא הוא בכלל לא ציפה לחדש את נעוריו ולחדש את אומנותו ולהגביר אותם עוד יותר בארץ אחרי בואו ‫עכשיו, כמו שקזבלנקה, ‫המרקם החברתי המפוזר של היהדות קזבלנקה, ‫יצרה את הקריירה הראשונה שלו, ‫גם פה הקריירה השנייה שלו בארץ ‫נוסדה על ידי תנאים חברתיים, ‫ולא רק על ידי היסודות ‫האומנותיים הפרטיים שלו. ‫הגעתו לארץ בעצם... פרקה הרבה חרדות והרבה טראומות של יהדות מרוקו. בשנות החמישים והשישים נפרמה התרבות המסורתית של יהודי מרוקו גם בגלל חוסר מנהיגות טבעית, לא פוליטית, לא תרבותית. הייתה, היה ניסיון להמשיך אבל לא ארך זמן כמו ג'ו אמר שדווקא התחבב בארץ על ידי הקולו הקול, החם והשירים החדשים שהוא הכניס והצלילים החדשים שהכניס לצלילים הרוסיים שנהגו אז אבל הוא אחרי שעלה לגדולה עזב וזנח את, את מורשתו וגם יהודי מרקו חזרו לטרומות שלהם כל אותו הזמן תלמידיו שהגעו לפניו היו הרבה יותר צעירים ממנו, כמו חיים לוק ואחרים, ואיש כהן, שהגיעו לארץ לפניו, טיפחו את הדמות הזאת דרך כל הסיפורים שהם סיפרו עליו, והפכו אותו למעין אגדה, אגדה שאינה קרובה אלא אגדה רחוקה. פתאום ב-1965 הוא מגיע. ה לא המשיח הגיע. אלא הגואל התרבותי הגיע, קודם כול עבור, התל... עבור חבורת תלמידיו, שהלכה והתחזקה דרך בתי הכנסת, כל הפיוטים וכולי, רק דרך בתי כנסת המשיכו להתקיים, דרך, ובמיוחד דרך החגים, שיכלו להשאיר את הפזמונים ואת הפיוטים, ומצאו בו את האדם שיכול ללכד אותם מחדש. ההתלכדות, הוא לא ציפה לקבלת פנים כל כך חמה כמו שהוא, כי הוא לא ידע מה היה השבר התרבותי הגדול, הוא לא היה מודע לו. היהודי מרוקים המשיכו להתפלל, המשיכו לפיוטים, אבל הוא לא הבין שהחזנות הזה, זה רק חלק קטן במארג התרבותי של קהילה וכולי. והוא הגיע, התחילו להתלכד סביבו, התחילו אנשים קהילות, גם רחוקות, להזמין אותו, כמו דימונה, עיירות פיתוח, שבוודאי אנשים שחיו בהם, זכרו את קולו וכולי והכירו אותו, הזמינו, עכשיו תפסו עמדות בבתי הכנסת המקומיים, והזמינו אותו לחזן, גם כדי לתת לו פרנסה, כי הם שילמו לו. וזה הייתה פריצה, פריצה אה, קטנה. ה... לפרוץ מחדש לפרימות השונות, והוא ול... לא חשב שיצליח לאחות אותם, הוא גם לא הייתה לו שאיפה כזאת. הוא, הוא היה, במיוחד בגלל עיוורונו, בגלל כל המגבלות שלו, הוא היה איש... הוא היה פייטן קודם כל שידע לחזן ולפייט בבתי כנסת. הוא לא היה מודע ש... לכל מה שקרה. וגם לציפיות שאנש... שבני חוגו יצרו בארץ. וכולי. אז כשהוא הגיע, זה היה בהחלט מהלך אה, מהפכני לגבי יהדות מונרקוב, ‫לאלה שיזכרו את קולו העצום. אבל מה שחיזק, העצים, את הכריזמה שלו ואת ההילה שלו, זה שהוא נקלע, שנתיים אחרי שהגיע, נקלע... כמו כל העדות בישראל, כמו כל האוכלוסייה בישראל, למלחמת ששת הימים, ובמיוחד לשבועות הטרומה, שבועות, שבועות ההמתנה, מ-15 במאי עד ל-6 ביוני, של שישה שבועות מי שלא חי בתקופה הזאת, לא יכול להבין מה זה טראומה לאומית. שפשוט הפחדים, החרדות ממה שיהיה, שהלכו והתחזקו בגלל ההיסוסים של ההנהגה אז, שבקעו דרך הראיונות שלהם, דרך הנאומים שלהם וכולי וכולי, והוא גם בוודאי חי את הטרומות האלה עוד יותר מאחרים בגלל המגבלות שלו. ואז פתאום באה המלחמה והניצחון העצום. הבלתי צפוי לחלוטין, והוא השתחרר מהמועקות שלו. כולנו השתחררנו מהמועקות שלנו ביותר, אבל בין שונים האחרים, הוא נתן ביטוי להשתח... גם למועקה וגם להשתחררות מהמועקה. ואז הוא גם גדל לא רק כמוסיקאי ולא רק כפייטן וחזן, אלא גם כמשורר. מפני שהוא ידע לחבר בין כל הכמיהות הישנות של אלף שנה ויותר של יהדות מרוקו לארץ ישראל ששרו בכל פיוט ופיוט לבין האדם שבהחלט הגשים את חלומו ועלה לארץ הוא מילא את כל תקוותו וכמיהתו והוא ראה עכשיו הוא בשירים שלו הוא כותב ש החסידיו, טיילו אותו ברחבי הארץ ובמקרה לקחו אותו לירושלים. ובוודאי הוא לא ראה, אבל תיארו לו את כל הזוויות ואת כל הפינות של ירושלים, ועל זה הוא כותב, שהודות להם הוא יכול היה להתרשם מהיופי הרב ומהעוצמה של, של הבירה וכולי וכולי. וכו'. במרוקו הוא כתב מעט פיוטים, סליחה, הוא כתב במיוחד לקדושים. וכולי. כתב שירים שהוא עיבד על שירים, כתב שירים בעברית או בערבית יהודית במיוחד או במטרוז במשולב ערבית יהודית ועברית בשביל קהל השומעים של הבקשות שבאו אחר כך לשמוע אותו. הוא היה בחלק הראשון של חייו במרוקו הוא היה משורר בינוני לפעמים מינוס כי הוא לא, הוא בכלל לא העניק חשיבות לשירה שלו. לכן הוא גם, אפילו אחרי זה, קל וחומר בהתחלה, הוא אסר לרשום את השירים שלו. הוא אומר, מה שבא לי בעל פה, יישאר בעל פה, שיפרח בעל פה. הוא התנגד לש שתלמידיו או שיפרסמו את השירים שלו. כשהוא בא לארץ, הוא הפך באמת למשורר רלוונטי. הרלוונטיות שלו באה מכך שהוא ממש תיאר את תחושות הלב של עשרות, של לא רק מאות אלפים, אלא בעצם אילו קהילות אחרות ידעו מה שהוא כתב, היה בוודאי בהחלט פוגע גם בהם. הוא פשוט נתן דרור לכל התחושות שהיו של, של, של עולים שהגו לארץ מתוך שאיפה, מתוך אידיאל. ובארץ הפכו את העדה לזה לאווילות בעוד שהשירים שלו בעצם החזירו את הכמיהה לטהרתה הוא ממש טיהר את הכמיהה הזאת שהלכה והסתאבה בגלל המצב החברתי כלכלי שהיה בשנים, בשנות החמישים והשישים, בשישים בארץ והוא נתן משמעות חדשה לעלייה של יהודי מרוקו דרך כל התיאורים שהוא תיאר, את הניצחון העצום, דרך כל המשמעויות שהוא נתן לירושלים וכולי וכולי, אבל כל השירה הזאת נכתבה או בעטיה של מלחמת ששת הימים או אחריה. ו, ופה זה הוא באמת הפך להיות הדמות שהיות ועכשיו לא רק שרו, לא רק זכרו את קולו, אלא גם יכלו לשיר את השירים החדשים שלו. ולכן המוניטין שלו התגלגלו לרמה גבוהה מאוד, ולכן בארץ הוא, ההילה שלו נסקה פי כמה מאשר הייתה בכזה מפני שהוא הפך להיות מה שאני קורא גיבור תרבות לגבי יהדות מרוקו.